טוב, שאלה משיעורי בית בפטל. יש לנו כאן מערכת של גוף שהוא, זאת תקרה. זאת תקרה, ויש כאן שני חוטים. חוט אחד שמחובר לנקודה A, וחוט שני שמחובר לנקודה B. זאת נקודה A, וזאת נקודה B. יש לנו זוויות שהחוטים האלה יוצרים עם התקרה. החוט שמחובר לנקודה A הוא יוצר זווית אלפא עם התקרה, והחוט שמחובר לנקודה B יוצר זווית בטא. כאן יש איזושהי נקודה C, שלנקודה הזאת, בעזרת חוט נוסף, מחוברת משקולת. משקולת שמשקלה W. מה עוד ידוע? נתנו לנו מערכת צירים. זה ציר ה-Y וזה ציר ה-X. ציר ה-X ימינה, ציר ה-Y למעלה, אז כל מה שאני אעשה, אני אעשה לפי צירים האלה. אוקיי. עומס של 29 ניוטון תלוי על שני חבלים כמתואר באיור. חשב, רגע, חשב הזוויות נתונות, חשב את F1 שמאלה ו-F2 ימינה. אז אני אומר שזווית מה ששמאלה, אז זה החלק הזה. זה שמאלה. נתחיל. עשיתי את זה, צורה, ממשיך כאן. זה הקו הישר, זה הציר X שלי. ואז מה שפועל שמאלה. איך אני מוצא את הרכיב שמאלה? רגע. מה זה F1, מה זה F2? לא, משנה, משנה. מתיחות. אוקיי, אני חושב שאני יודע. אז מתחילים. הגוף הזה נמצא במנוחה. אם הוא נמצא במנוחה, מה זה אומר? מבחינת הכוחות? לא שווים, לא כוחות שווים לאפס. מילה חסרה לי, אתה בכיוון הנכון. איזה מילה חסרה לי? הכוחות שווה לאפס. אם גוף נמצא במנוחה, סיגמה, סיגמה, נכון, סיגמה. איך זה נקרא? מה המשמעות של סיגמה? מי זוכר? נכון, מה זה סיגמה? שם נוסף לסיגמה. מי זוכר? שקול. שקול הכוחות או כוח שקול. אבל גם סיגמה זה בסדר. אז, אילו גופים פועלים על המשקולת? גופים, אני מתחיל מגופים. אילו גופים פועלים על המשקולת? כוח כן, גופים, לא. נורמל קיים אך ורק אם גוף נמצא למשטח. אז תמיד תתחילו מגוף אחד, כן. כוח הכובד. מי מפעיל את הכוח הכובד? איזה גוף? איזה גוף מפעיל את כוח הכובד? איזה גוף? אני מפעיל כוח הכובד או חלון מפעיל כוח הכובד? מי? מי אחראי על כוח הכובד? לא. כובד. כובד מושך למטה. מי אחראי על כוח הכובד? מי יוצר את כוח הכבידה? נו, בנות, תגובה. כדור הארץ, כמובן. כדור הארץ זה גוף שהוא מפעיל כוח הכובד. בסדר? אז תמיד אני ממליץ שתתחילו מגופים ומתוך גופים על כדור הארץ. אז כדור הארץ מפעיל כוח. מהו כיוון של הכוח שכדור הארץ מפעיל? למטה, אנכית כלפי מטה. אז זה הכוח הכובד שכאן הוא מסוים דרך, מסומן דרך W, ואנחנו יודעים שהוא שווה ל-29 ניוטון. אז ה-W או כוח הכובד במקרה הזה זה 29 ניוטון. הלאה. איזה כוח, איזה גוף נוסף פועל על המשקולת הזאת, על העומס? איזה גוף נוסף? איך אני מזהה איזה גוף נוסף? לפי מגע. עם מי יש לו מגע? כל הכוחות במכניקה, פרט לכוח הכובד, פועלים במגע בלבד. אין מגע, אין כוח. כוח הכובד יכול לפעול בלי מגע. אז עם מי לגוף הזה יש מגע? שאלה לכולם. עם מי יש לו מגע? לא, לא עם נקודה C. הוא לא נוגע בנקודה C. בנות, תגובה. עם החבלים, עם החבל הזה. תסתכל, אתה רואה את החבל הזה? מה שצבעתי? לא.
החבל שמחבר בין גוף, לא, החבל הוא מחבר בין גוף ונקודה C. זה לא נקודה C עצמה, זה החבל. אז יש לו ל... אוקיי, אז אם התכוונת לזה, צדקת. אז יש לנו גם כוח בכיוון הזה. איך נקרא כוח שהחבל מפעיל? באיזה אות מסמנים אותו ואיך נקרא הכוח? לא, בכיוון למעלה, בכיוון החבל. הכוח שפועל, כי יש כוח שפועל בכיוון החבל, מי זוכר איך נקרא הכוח הזה ואיך מסמנים אותו? לא, נורמל רק עם גוף מונח על המשטח. כאן החבל הוא מופיל כוח שזה כוח מתיחות. מתיחות באנגלית tension, לכן הכוח הזה מסמנים באות T. עד כאן? עכשיו, אנחנו יודעים שהגוף הזה הוא נמצא במנוחה. אם הוא נמצא במנוחה, אז שקול של שני כוחות האלה, כוח הכובד וכוח הנורמל, שווה לאפס. בגלל שהוא נמצא במנוחה. אז איך אני כותב את זה? אני כותב את זה בצורה כזאת. T וקטור ועוד MG, שזה W וקטור, שווה לאפס. כל עוד אני מסמן את זה עם סימן וקטור, לא משנה לי ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, זה ספירת מלאי. אני אכתוב ספירת מלאי. ספירת מלאי, זה השם שלי, השם הרשמי של דבר הזה, חוק ראשון של ניוטון, וקטורי. כלומר, עם סימני וקטור. זה השם הרשמי שאתם כותבים במבחן, אני אשתמש בספירת מלאי. אחר כך, שני הכוחות האלה, גם T, גם MG, הם פועלים רק בציר ה-Y. נכון? על ציר X, שניהם מאונחים לציר X, לכן הם פועלים רק על ציר Y. אז מספיק לי לכתוב את הדבר הזה רק על ציר Y. בציר Y, אם אנחנו יודעים שכיוון חיובי של ציר Y למעלה, אז הכוח T הוא חיובי. MG הוא נגד כיוון הציר, אז ה-MG הוא שלילי. מינוס MG שווה לאפס. עד כאן? מפה מעביר הגב ומקבל T שווה ל-MG. אז מתיחות בחוט הזה, המתיחות הזאת, היא שווה ל-MG, כלומר היא שווה ל-29 ניוטון. בסדר? זהו, אני עכשיו הבנתי מה הייתה השאלה כנראה. כן, ה-T הזה שווה ל-29 ניוטון. מובן? כי משקולת נמצאת במנוחה, שקול הכוחות שווה ל-0, לכן מתיחות שווה ל-MG. זהו, סיימתי. כרגע אני עובר לנקודה C. נקודה C גם נמצאת במנוחה. אם נקודה C נמצאת במנוחה, אז שקול הכוחות שפועלים על נקודה C גם שווה ל-0. אני מוחק את המתיחות הזאת כי אין לי מספיק מקום, ומצייר מתיחות שפועלת על נקודה C. אז המתיחות שפועלת על נקודה C זה מתיחות, אותה מתיחות בכיוון למטה. למה? אותו חוט, אותה מתיחות. אז הכוח T שאני מצאתי כאן, 29 ניוטון, הוא פועל על נקודה C, אבל בכיוון למטה. למה למטה? בכיוון החוט. כלומר, אם יש לי חוט בין שתי נקודות, אז החוט הזה מושך את המשקולת למעלה, ואת הנקודה C, זאת נקודה C, הוא מושך אותה למטה. אז זה כיוון הכוח שפועל עליה. מובן? אם אתה נתלה על חבל, אתה מושך את החבל למטה, נכון? אז לתקרה, נגיד, אם החבל מחובר לתקרה, אז אתה מושך את הנקודה בעזרת חבל למטה. זהו, זה. הלאה. יש לי כאן עוד שני חוטים. יש חוט שמאלה ויש חוט ימינה. גם בהם יש מתיחויות. אז
כאן יש לי מתיחות, אני אקרא למתיחות הזאת TB, כי הוא מכוון לנקודה B, וכאן בחבל יש איזושהי מתיחות TA. בסדר? נקודה C נמצאת במנוחה. אם נקודה C נמצאת במנוחה, אז אני יכול לעשות ספירת מלאי, כלומר לכתוב TA וקטור ועוד TB וקטור ועוד T וקטור, כל זה שווה ל-0. למה 0? כן, למה הוא שווה ל-0? למה אני יכול לכתוב שהוא שווה ל-0? עזרת הקהל? כי גוף נמצא במנוחה. נקודה C לא זזה, לא עולה, לא יורדת, לא מתנדנדת, שום דבר. אם היא לא זזה, אז לפי החוק הראשון של ניוטון, שקול הכוחות שווה ל-0. בסדר? הלאה. אחרי שעשיתי ספירת מלאי, ואני יודע שלא פספסתי אף כוח, אני עושה אותו דבר על ציר X, ואותו דבר על ציר Y. מתחיל בציר X. TA, זה TA. אני מוריד ממנו ענך על ציר ה-X. אוקיי? כרגע אני מחפש את החלק הזה. למה הוא שווה? איך אני יכול למצוא אותו? אם אני יודע שהזווית הזאת היא זווית אלפא, אז איפה יש לי עוד זווית אלפא כאן בסיפור הזה? הזווית הזאת היא זווית אלפא. הזווית הזאת והזווית הזאת הן זוויות מתחלפות. נכון? אז אני מסמן שגם זווית הזאת היא זווית אלפא. כרגע, אני מחפש ה-T, מה שאני סימנתי כאן בירוק, החלק הזה, הוא נמצא ליד זווית, כי הזווית האלפא הזאת היא נוגעת בניצב הזה. אם היא נוגעת, אז שם קל, סינוס ממול, קוסינוס ליד. אז הניצב הזה הוא ליד זווית. האם מובן שזה ליד זווית? לא, זה קוסינוס. זה קוסינוס. אז אני כותב את זה ככה. TA קוסינוס אלפא פלוס או מינוס. איך אני יכול לדעת אם זה פלוס או מינוס? אני לוקח ובודק. זה תחילת ההיטל וזה הסוף של ההיטל. כי זה מסוף של הוקטור. אז אם אני הולך מתחילת ההיטל או רכיב לסופו, ובזמן הזה אני נע נגד כיוון חיובי של הציר, אז הסימן שלו מינוס. רגע, הסימן שלו מינוס. ממשיך, TB. TB מוריד ענך. אם זווית הזאת היא זווית בטא, אז הזווית הזאת כזווית מתחלפת גם בטא. הנה אני מסמן, הזווית הזאת בטא. מובן? ואז אני מחפש את החלק הזה. מה זה יהיה, סינוס או קוסינוס? גם קוסינוס, כן, כי הזווית נוגעת בזה. אז אני כותב כאן TB קוסינוס בטא, פלוס או מינוס, בודק לפי אותה דרך. מתחילת הרכיב לסופו אני נע בכיוון חיובי של הציר, לכן הסימן פה הוא סימן פלוס. הלאה, T. ה-T שלנו הוא מאונח לציר X. הוא יוצר 90 מעלות עם ציר ה-X. זה כיוון של ה-T וזה ציר X, הזווית הזאת זווית ישרה. אם כוח יוצר 90 מעלות עם הציר, אז אין לו רכיב על הציר הזה. לכן אני יכול לכתוב פלוס 0 או לא לכתוב שום דבר, ואז לפי חוק ראשון של ניוטון זה שווה ל-0. סיימנו עם ציר ה-X, שאלות. ציר Y. ציר Y. אני לוקח את ה-TA ומוריד ענך על ציר ה-Y. כרגע אני מחפש את הדבר הזה. למה הוא שווה? אם זווית, כרגע, הנה, זווית הזאת, אלפא,
וזווית הזאת אלפא, כי זוויות מתאימות. נכון מאוד, יפה. אז כרגע זה יהיה TA סינוס אלפא פלוס או מינוס. אם אני הולך מתחילת הרכיב לסופו ומתקדם בכיוון חיובי של הציר, אז הוא פלוס. הלאה. עכשיו אני עושה אותו דבר עם TB. אני מוריד ענך לפה, וכרגע אני מחפש את החלק הזה. אם זאת זווית בטא, אז גם זאת זווית בטא, כי זוויות מתאימות. אז מה אני מקבל? סינוס או קוסינוס? TB, סינוס נכון. TB, סינוס בטא, פלוס או מינוס? מתחילת הרכיב לסופו, אני נע בכיוון חיובי של הציר. אז מה הסימן? כן, זה בכיוון החיובי, למעלה. אז זה פלוס. הלאה. ואני מגיע לאחרון, ל-MG. MG, אנחנו יודעים את הגודל שלו, זה 29 אינץ', וכיוונו נגד כיוון חיובי של הציר. אז הסימן של MG, מינוס. ונכון, והוא יושב על הציר עצמו. זאת אומרת, אני לא צריך לא סינוס, לא קוסינוס, שום דבר. אז זה פשוט מינוס MG, מינוס MG שווה ל-0. שאלות? בסדר? ממשיך. כרגע יש לי מערכת של שתי משוואות. לפני שאני מתחיל לפתור מערכת של שתי משוואות, אני צריך לבדוק האם כמות משוואות שווה לכמות נעלמים. אם כמות משוואות שווה לכמות נעלמים, אפשר לפתור את זה, אם לא, אז לא. בודק. איזה צבע, איזה צבע, איזה צבע, נעשה מרקר. TA לא ידוע לנו. אז זה הנעלם. קוסינוס, זווית אלפא ידועה, 15 מעלות לפי נתוני השאלה, אז גם קוסינוס אפשר למצוא במחשבון. TB לא ידוע לנו, וקוסינוס בטא ידוע כי יש לנו בטא. TA כבר ברשימת נעלמים, אני לא מסמן את זה פעמיים. סינוס אלפא ידוע אם יש זווית. TB גם ברשימת נעלמים כבר, M ו-MG ידוע לנו, זה ה-W, 29, כמה 29 ניוטון. זאת אומרת שבמערכת של שתי משוואות האלה יש לי שני נעלמים, זאת אומרת שאני כן יכול לפתור את זה. איך אני פותר את זה? מציב מספרים. בהצבת מספרים, מינוס T1 מינוס TA כפול קוסינוס, קוסינוס, קוסינוס אלפא, קוסינוס 15, אני אכתוב את זה ככה, קוסינוס 15 מעלות, פלוס TB קוסינוס 40 מעלות, שווה ל-0. אחר כך, כאן, TA סינוס 15, סינוס 15 מעלות, פלוס TB סינוס 40 מעלות, מינוס 29 שווה ל-0. זאת מערכת משוואות שלי. מובן מה עשיתי? טוב, כרגע מציב מספרים. אם מישהו יכול לעזור לי עם זוויות, זה יהיה נחמד, אני אחפש. גם לפחות לבדוק, רק תוודאו שזה מופיע במעלות, שהמחשבון שלכם מכוון למעלות ולא לרדיאן. אני אעשה בדיקה לפחות של אחד מהם. אז קוסינוס 15 מעלות, קוסינוס של 15 מעלות, לי יצא 0.965, משהו כזה. 9, לא, אז אני מעגל את זה לשתי ספרות אחרי הנקודה. אז המשוואה הזאת הופכת ל, אני אכתוב אותה כאן, אז מינוס TA כפול 0.97, יכול להיות שהתשובה תהיה לא מספיק מדויקת, אחר כך פלוס TB. למה שווה קוסינוס 40? בואו נראה, קוסינוס, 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 איפה קוסינוס? איך אני שונא מחשבון? 0.77 כפול 0.77 שווה ל-0. המשוואה הזאת, TA כפול סינוס 15, AC סינוס
15.026 כפול 0.26 פלוס TB כפול סינוס 40, AC סינוס 40, 0.64, 0.64 מינוס 29 שווה ל-0. מובן? סתם הצבתי, הצבתי מספרים. איפה 64? 64, צודק, וואי, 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 וואי. מצב קשה, רגע, זה סינוס 40, נכון. טוב שבדקת, אה? אחרת הייתי מסתבך, 64, 6, 4, 2, כן, נכון. טוב, אז, איך אנחנו יכולים לפתור מערכת כזאת? שאלה אליכם. אני אכתוב אותה עוד פעם בצורה יותר ברורה. אני אתחיל מ-TB, יותר נחמד להתחיל מפלוס. אז TB כפול 0, לא, אני אעשה את זה בצורה נורמלית. 0.77 TB מינוס 0.97 TA שווה ל-0, ומשוואה השנייה, 0.26 TA פלוס 0.64 TB מינוס 29 שווה ל-0. איך אני פותר את המערכת? מתמטיקה. להשוות ביניהם, לא, אתה עדיין תקבל שני נעלמים. נכון, לבודד אחד. למשל, אני לוקח ממשוואה ראשונה, אני מבודד, לא משנה מה, המספרים יהיו מגילים. אז מפה אני מקבל, נגיד, ש-TB, TB שווה למעביר אגב 0.97 TA חלקי 0.77. בואו נראה כמה זה יהיה, לא סומך עליכם, גם על עצמי. 0.97 חלקי 0.77. יצא לי 1.26. תבדקו אותי. שתיים חמש תשע הגלתי. הלאה. כרגע את ה-TB הזה אני מציב לפה. ל-TB. ואז אנחנו נקבל משהו כזה. 0.26 TA פלוס 0.64 כפול 1.26 TA, כלומר במקום TB אני כותב 1.26 TA, וממשיך מינוס 29 שווה ל-0. אז כרגע יש לי משוואה שיש נעלם 1TA. כינוס איברים דומים. 0.26TA פלוס. כמה זה? 1.26, 1.26 כפול 0.64, יצא ל-0.8. 0.81 פלוס 0.81 TA מינוס 29 שווה ל-0. תבדקו את המספרים. בסדר? מאשרים? 0.81. הנה, כתוב, 0 נקוד, כלומר, לא, עוד לא עשיתי חיבור, רגע, אז 0.81 פלוס 0.26, 1.07, נכון, אז 1.07 TA, אני מעביר אגף 29, שווה ל-29, מפה נובע ש-TA שווה ל-29
חלקי 1.07 שווה, כמה זה יוצא? 27.1? תודה. 27.1 ניוטון. זהו. אני קיבלתי תשובה חלקית ל-TA. כרגע, איך אני יכול למצוא את TB? ברגע שיש לי TA, אני יודע ש-TB שווה ל-1.26 כפול TA. אבל TA כבר מצאנו, זה 27.1. שווה. חישוב בבקשה. כן. הנה, מפה, תראה. 1.26, 1.26. אנחנו מצאנו ש-TB, TB, הוא שווה 1.26 TA. אז TB שווה ל-1.26, וזה TA. הגענו לתשובות. 34.1 ניוטון. כרגע אני מעביר את זה שאני אסתכל, אז ככה. כוחות. עכשיו אני הבנתי מה זה שמאלי, מה זה ימני. הכוח שפועל ימינה זה TB. הנה, מה שפועל ימינה, אני לא יכול, אני לא יודע, אתם רואים את הסימן שלי איכשהו? לא, רגע, עכשיו. עכשיו, אכבר, רואים? לא, רואים. אז המתיחות כאן היא ימינה. זה, אנחנו סימנו את זה TB. אז TB, מה שפועל ימינה, אצלהם זה F2. כמה אנחנו קיבלנו TB? 34.1. 34.1 ניוטון. הנה, בוחר. עכשיו, מה יצא לי ב-F1, שזה שמאלה? 27.1. 27.1 ניוטון, בוחר את התשובה, הגשת תשובה. זהו, שתי התשובות הנכונות. אז ימינה ושמאלה, כרגע יש לי הסבר, כדי לא להתבלבל, כי כל אחד יכול להחליט מה ימינה, מה שמאלה, אז הכוח שהוא פועל ימינה, אז זה, זהו, זה ימין, וכוח שפועל שמאלה זה לכיוון שמאל. זהו. אז המשך פחות או יותר באותה צורה. שלבים. שלב ראשון, ספירת מלאי. מסמנים את כל הכוחות שפועלים על הגוף בצורה וקטורית, בלי להתייחס לכיוון. שלב הבא, ציר X, ציר Y. הנה. עשינו. כן. נכון, זה כל, רגע, זה כל, שנייה, אתה כתבת אצלך את התשובות האלה? לא, אבל לא, לכל אחד זה נתונים אחרים. אם שמת לב כאן, למה אני פותר את זה כזה חופשי? כי לכל אחד ובכל ניסיון זה מספרים אחרים. אתה לא יכול להשתמש במה שאני עשיתי. אתה יכול להשתמש... כן. אתה פתרת כדי להבין איך לעשות את זה. אני פתרתי את זה, אתה עזרת לי בחישובים. אז כרגע יש לך דוגמה פתורה מה לעשות עם זה, ודוגמאות אחרות אתה יכול לעשות באותה צורה. בסדר? הבנת את הדרך? לחזור עליה שוב? כן, ואני גם אשלח PDF והקלטה יותר מאוחר. רגע, אני עוצר את ההקלטה.